לפי התקנון, סטודנטים עם מוגבלות כלשהי, קבועה או זמנית, זכאים להתאמות. למשל, סטודנטים לקות ראייה או שמיעה, מגבלה בניידות, אנשים על הרצף האוטיסטי, אנשים עם לקויות למידה, אנשים המתמודדים עם מצבים נפשיים כמו דיכאון, חרדה או עם מגבלות נפשיות אחרות. חלק מהמוגבלויות קל לראות, כמו אדם שיושב על כיסא גלגלים, אדם עיוור שהולך עם מקל, אבל חלק גדול מהמוגבלויות הן שקופות, כאלו שלא ניתן לזהות אותן חיצונית. למשל, לקויות למידה, הפרעות קשב, הפרעות חרדה, קרון ואפילו לונג קוביד, השלכות ארוכות טווח של הקורונה על האדם גם זמן רב לאחר שעברי מהמחלה, הכרוכות בפגיעות פיזיות וקוגניטיביות, הינה גם מגבלה. ההתאמות ניתנות כדי לאפשר לסטודנטים להביע את הידע שלהם במבחן, מבלי שהמגבלה תפריע לביצוע. למשל, אם מישהו חווה איטיות בביצועים, בשל מגבלה כלשהי, תוספת זמן תאפשר לו להביא את הידע שלו לידי ביטוי, ולא תגרע מהדרישה של הידע שהוא צריך להראות במבחן. חשוב להדגיש, אופי ההתאמה נקבע על פי הקשיים הספציפיים שהובחנו אצל כל סטודנט, וההתאמות נקבעות ומאושרות לאחר הליך מקצועי של צוות מרכז התמיכה.